שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני... שלום אראל, מזל טוב. האמת שאני כועס עליך שלא הזמנת אותי לבר מצווה. בעצם אני כועס על הסבא שלך שלא הזמין אותי לבר מצווה שלך. אבל אני יודע שהיה לו סיבה טובה מאוד. בטח חשב שאני קמצן, שאני לא מבזבז מספיק כסף. איך שלא יהיה. אראל החמוד, שיהיה לך מזל טוב. חיים נפלאים, יש לך סבא מדהים. רק הוא לא הזמין אותי לבר מצווה. לאראל, שלי. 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 שלנו. שיהיו. לך. חיים. טובים. ומאושרים. בהצלחה. עם. בנות. שתצליח. בלימודים. ותזכור. תמיד. שאנחנו. אוהבים. אותך. מאוד. בהצלחה. עם בנות. היי אראל, הרבה מזל טוב. אני מכירה את סבא, אבל אתה יודע, אני מתארת לעצמי שאתה בטח אפילו עוד יותר נחמד ממנו. אז שיהיו לך חיים נהדרים, הרבה מזל טוב. אראל, מזל טוב. איזה כיף זה בר מצווה, נכון? אני זוכר את הבר מצווה שלי, זה היה ממש לא מזמן. אתה יודע, אומרים שבר מצווה זה אומר שאתה צריך לקחת עליך את כל עול המצוות ולהפוך גבר, אבל חכה עם זה, ממש ממש לא דחוף, כאילו אין, ואם יש למישהו בעיה עם זה, אז שלח אותו אליי, טוב? טיפה חבל שלא הוזמנתי, כי היה יכול להיות ממש ממש כיף, הייתי מביא מתנה, ככה אני לא שולח, פשוט לא הזמנת. אז בטח יש אוכל טוב וזה, אבל פעם הבאה, נגיד בגיוס או משהו כזה. יאללה, נשיקות מותק, מזל טוב. הראל ושנכדי היקר, איזו התרגשות. אתה בכור נכדיי, ולך נתונה אהבתי הראשונה. ליום בר המצווה שלך, שמעתה אתה כבר בוגר, אני מאחלת לך המון הצלחות במעשיך, ואם תטעה, זה לא נורא, רק השתדל לא לחזור על אותה טעות. היה אהוב ואוהב למשפחה ולחבריך, שלך באהבה ובנשיקות לעולמי עד. סבתא און. אני וצחי פה, אנחנו מתחילים להתרחב. מה קורה? כן, הראל, יש לו בר מצווה. וואלה. כן. זה לא זה שראינו בגבלים שבוע שעבר ששמת את הסרט שלו? לא, מה פתאום? זה מישהו אחר. קיצור, אבל אמרתי, יבוא לעבוד איתנו. אתה לא תגיע בזמן, לא תעשה עבודה כמו שצריך, יהיה בעיות. רגע, בן כמה הוא? 13. בר מצווה, צחי. אז הוא יכול לטפס לבד לבניינים למעלה, לא צריך אותנו. ברור שיכול, ברור. גבר, בר מצווה, זהו, יש לו רישיון עכשיו על אוטו, אפילו משאית, גיל 13, גבר. רגע, השתחרר מהצבא כבר? שלא לנו בעיות. 13 אחי, 13. 13. כן. טוב, אז שיהיה לך, אני בדיוק פה מחליף אנטנה לאיזה שכן. ביי נשמה. יאללה, מזל טוב. הראל גרושקה, יקירנו, מזל טוב לבר מצווה. אתה בחור כארז. מי ייתן ותצליח. למי יש יום הולדת? נכון. רגע, זה בר מצווה, סליחה. מזל טוב, זה כיף. אתה חוגג בר מצווה, זאת אומרת, הפכת להיות גבר, רשמית. אז רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב. אני אוהבת אותך המון המון המון, אין לי מילים אפילו לתאר את העומק והכמות של האהבה שיש לי אליך. ואני מאחלת לך המון בהצלחה. מדודתך, יעל. יואו! הראל, מתוק שלי, שמעתי יש לך בר מצווה, שיהיה לך המון בהצלחה, המון מזל טוב, תקבל את המתנות שאתה באמת אוהב, שזה מזומן,
ושמור על עצמך, זה הכי חשוב, תמשיך לרקוד ברייק דנס ו-1, 2, 3, 4! הראל, יום הולדת שמח, מזל טוב, אני מבין שיש לך בר מצווה. אתה יודע מה אומרים בבר מצווה, זה דבר ידוע. ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אז אתה, כאילו עכשיו, כל העוונות עליך. אתה מבין את זה? אז תעשה כמה שיותר עוונות, כי זה הזמן. תעשה עוונות, תעשה רעשים, אל תעשה כלים עדיין בבית, אל תקשיב למה שאומרים לך תמיד. בקיצור, זה הזמן למרוד, זה הזמן לחיות, זה הזמן ליהנות. מצד שני, אל תשכח להיות ילד טוב, כי אחרת ההורים ירביצו לך, ואני לא רוצה להיות עד לזה. אז תהנה, תבלה, תגדל. אתה מאחל להראלי? שיהיה לך המון עוצמה שמחה ושתישאר ככה תמיד. להראל היקר, מזל טוב. אני יודע שאני לא מכיר אותך הרבה שנים, אני מכיר אותך בערך 9, אבל מכל השנים שאני מכיר אותך, אני יודע שזה מגיע לך, ואני מצפה ממך שתהיה בוגר, ציונים טובים, הרבה כוח, מזל טוב, וכסף כמו שאתה אוהב, ומשחקי מחשב, ופלייסטיישן וכל הדברים. להראל, אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר, כושר, ושתמיד תהיה כמו שאתה, מצחיק. מזל טוב, עד 120, תלך בדרך השושנים ולא בדרך הקוצים. תמשיך להיות ילד טוב, אוהבים אותך. מזל טוב, יהיה לך מלא מתנות, וזהו. זהו. שלום הראל, מה שלומך? יש לך בר מצווה, איזה כיף, מזל טוב. ואני אגיד לך משפט שאמא שלי אמרה בבר מצווה שלי. היא אמרה, את החתן הזה אני לוקחת הביתה. פעם הבאה שהוא יהיה חתן, מישהי אחרת ייקח. אז את החתן הזה עדיין אמא ואבא לוקחים הביתה. פעם אחרת. מזל טוב הראל. לא רוצה הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות. אנשים קטנים